הדבר היחיד שאני רוצה לגלות על עצמי זה שלפני כמה, 45 שנה בערך, הייתי ברמב"ם והתחלתי להתלבט מה ההתמחות שהכי מתאימה לי, ונוירולוגיה נראתה לי מרתקת. עד שפגשתי נוירולוג בכיר ברמב"ם שאמר לי, זה המקצוע הכי מרתק בבדיקה פיזיקלית, אין אחר כך כלום. אז בהמשך למה שיואב אמר, כי כשהסתכלנו כמה טיפולים יש חוץ ממנינגיטיס, לא הרבה. היום המצב שונה לחלוטין, ומה שאני רוצה לעשות היום, לאו דווקא נוגע לנוירולוגיה, אבל נוירולוגיה כמשל, ככה נראה חדר המיון שאני ניהלתי במשך 27 שנים, ביום לא עמוס במיוחד, וככה, אחרי שאנחנו נכניס אותו, יכול להיות שהוא ייראה בצורה כזאת, ועוד לא הרבה מאוד שנים. מה שאני רוצה לתת לכם בכמה דקות, זה תפיסת עולם שאני בטוח שכולכם חשבתם עליה, לא המצאתי כלום. אני גם די בטוח שיש פה הרבה מאוד דעות לכאן ולכאן, ואנחנו לא נסיים את הדיון הזה, כי זה דיון לשנים קדימה, ובסוף החיים יותר מסובכים והם יוכיחו מה יקרה באמת. הנה מחקר שהתפרסם השנה בג'אמה, שבדק מה הדיוק של קביעת גיל עובר באמצעות אולטרסאונד על ידי האנשים שקיבלו הדרכה מינימלית. ממש לא אקוגרפיסטים, כי כמובן שהפעילו AI על האנליזה של התמונה. אולי איזה פלא, גינקולוגים, תיזהרו. היה יותר טוב מגינקולוגים. והנה ככה נראית הכניסה לחדר המיון לא שלי, אלא בלונדון. כי באנגליה אומר ה-BMJ, emergency care is in dire situation. בגרמניה כל בתי החולים סובלים ממחסור כבד בכוח אדם רפואי וסיעודי. חדרי המיון בצרפת קורסים, וזה לא רק חדרי מיון, זה העולם שאני מכיר הכי טוב, לכן עליו אני מדבר, אני בטוח שאתם תגידו שהנוירולוגיה קורסת. לא, לא ממש קורסת, אבל היא בקשיים. והמסקנה היא בדרך כלל שהפתרון הפשוט הוא מה? יותר. מה יותר? יותר צוות, רופאים, אחיות, מנקים, מזכירות, יותר חלל, שיהיה לנו איפה לעבוד, יותר ציוד, חסר לנו זה וחסר לנו זה, ויותר מיטות ויותר כסף כמובן, ויותר תחליפים, רפואה, רפואה בבית, בית חולים בבית, יותר ויותר ויותר ויותר, אני אומר לי לא בזלזול, אני רוצה יותר. רק שאני חושב שככל שחולף הזמן ואנחנו מסתכלים על היותר, אנחנו מבינים שזה לא ממש פתרון שיעזור. א', כל מי שמכיר מחקרים אגב של התועלת השולית של תוספת כספית לתוך מערכת, יודע שהיא לא, אם אתה מכפיל את התקציב, אתה מכפיל את הטרופוט. זה ממש לא, הנה מנהל נורא גדול פה, ואתם מסכים? ולמה היותר לא יעבוד בהכרח? א', לא יהיה מספיק כסף אף פעם, וב', לא יהיה מספיק פוליטיקאים שיגידו כן, אני אתן לך, וג', כמו שאמרנו, יותר ציוד ויותר מיטות לא בהכרח פותר את הבעיה אם אין מי שיטפל בהם, ויותר אנשים לא בהכרח יספיקו לטפל בכל החולים בכל זאת, ואם בית החולים היה נראה לפני 200 שנה ככה, אז בית החולים ייראה אולי בעוד 100 שנה ככה, ובאמצע מה? שזה חלקנו לא יגיעו לשם אולי, בעוד 100 שנה, אבל הכיוון השתנה. ב10 שנים האחרונות, אני 50 שנה במקצוע, לא חלמנו שלשם נגיע כשקיבלתי את ה-PC הראשון שלי ב-1982. והטכנולוגיה יכולה לעשות הבדלים בכל מיני מקומות שכולכם מכירים יותר טוב ממני, אינפורמציה וטריאז' והבחנות וניטור ולהפחית את עומס העבודה עלינו ולעזור לנו לקבל החלטות ואופטימיזציה של תהליכים ולעקוב אחרי החולים ולעזור לנו לא לפספס הבחנות נדירות. אני, גילוי נאות, אני CMO כפי שנאמר של קרן השקעות ושל חממה טכנולוגית. ראינו 3 חברות בחצי שנה האחרונה שהclaim to fame היחיד שלהם זה שהם יעזרו לרופא כשהחולה יספר לו מה קורה לו ומה כואב לו, לחשוב גם על המחלה הנדירה שאנחנו מפספסים לא פעם. זה הדבר היחיד שהם טוענים שהם יעשו. אתה יודע מה הם יעשו בסוף? וכמובן לוגיסטיקה ומחקר
מי מכם חושב שהוא יודע, בטוח שהוא ידע לזהות מאמר שנכתב על ידי AI? לא כולם ביחד? אתם יודעים שיש היום נטייה לז'ורנלים לדרוש להפעיל תוכנות AI שיגלו אם המאמר נכתב על ידי AI. ואין לי ספק שזה שנים ספורות לפני שזה מה שיקרה, זה יהיה תנאי בסיסי, תצטרך להביא חתימה נוטריונית עם אפוסטיל שלא השתמשת ב-AI כדי לכתוב את המאמר, או לא יותר מ-35% ממנו. והנה כמה דוגמאות סתם, ואני מביא דוגמאות מעולם שאני מכיר היטב לאורך שנים רבות, לא בגלל שזה יותר חשוב, אלא בגלל שאני מכיר. אז הנה למשל חולה שאומר, כואב לי כרגע בחזה. הוא אומר את זה בבית, ואז מיד הוא נכנס לאפליקציה בטלפון, והאפליקציה שואלת אותו 4, 5, 6, 7 שאלות, בו זמנית הזמינו את האמבולנס, אבל כשהאמבולנס בדרך, הוא כבר מקבל את סיכום האנמנזה שהחולה הכניס לטלפון, ואותה אנמנזה הולכת גם למיון שהאמבולנס מתכוון לנסוע אליו. כשהוא מגיע למיון, המחשב אומר לו היי, כי הוא מזהה אותו, לא שזה קשה היום, והוא רושם אותו, לא שזה קשה היום, והוא כבר שואל אותו עוד 4-5 שאלות שנובעות מתוך האינפורמציה הנוספת שהפרמדיקים אספו אצל החולה בבית, ואז יש כבר כמובן מידע הרבה יותר טוב. בו זמנית המחשב ניגש לאופק או לאיתן, מוציא את כל המידע שיש על החולה הזה ב50 שנים האחרונות, מתמצת רק מה שחשוב. הציפורן החודרונית שמופיעה 46 פעמים בסיכום רופאי המשפחה, לא תופיע בסיכום הזה, כדי שתצטרכו להגיע להבחנה 48 שהיא היחידה רלוונטית, זה מה שקורה לנו היום. ואז כמובן הוא נותן את הסיכום וגם ממליץ המלצות, אל תשכח את זה. שמת לב שהוא אמר שכאב הראש הזה התחיל כמו רעם, כי לא ראיתי אותך כותב שאתה רוצה דחוף לעשות CT. אז אולי כן נעשה. והוא שואל אותך, זה בסדר אם אני אזמין עכשיו את הבדיקות האלה, ואתה תאשר, וכמובן תכף נגיע לשאלה הקיומית, האם הוא בכלל ישאל אותנו בעוד 10 שנים? כדי שהאחות הזאת תוכל לפנות יותר זמן לחולים שזה חשוב, כי ה-AI עכשיו עוד לא יודע לשאול את השאלות שהיא צברה במשך 30 שנה ניסיון לשאול. אגב, יש כמה עבודות מאוד יפות שבדקו מה הסיכוי לאחות שעושה טריאז' לדייק בטריאז'. יש לה בדרך כלל 2.5 דקות בממוצע. מה הפרמטר שמביא לדיוק? אז המחקר הזה התפרסם בהרווארד ביזנס ריוויו לפני 20 שנה בערך. AI לא היה אז באופנה. מה היה הפרמטר היחיד שעבד? סליחה? הגיל של מי? גיל זה סורוגייט מרקר, אתה מתכוון לניסיון שלה. ואתה צודק לגמרי כמובן. היום, כשעושים את המחקרים האלה שוב, בניגוד למה שהיה לפני 20 שנה, מערכות מחשב עושות הבדל. מערכות המחשב שכבר היו אז זמינות לא עזרו לאחות בכלום. היום האחות עוזרת למחשב. ואז הכניסה לחדר המיון שלי תראה ככה. ואז אפשר להתווכח אם אנחנו רוצים לדבר איתו, לא רוצים לדבר איתו, אבל זו כבר שאלה שנייה. הנה דוגמה נוספת, אולי יותר קרובה ללבכם. גילוי נאות, זאת חברה שנמצאת בהחמה הטכנולוגית שאני CMO שלה, אני לא מחפש השקעות, הם כן. והם עושים מה שכולכם חולמים לעשות, ושעוד 100 חברות אחרות חולמות לעשות, הם עושים את זה יותר טוב, אולי, אני מקווה, בשבילם. אתה מצלם, אתה שואל את החולה שאלות, תרים, תוריד, תחייך, תראה את השיניים, אל תחייך. ואתה מצלם את זה, וכמובן, אתה מעבד את התמונה בזמן אמת, כי היום אפשר לאבד את התמונה בזמן אמת, כשפעם היה צריך בשביל זה מיין פריים שממלא את כל החדר הזה, וזה אפשר לעשות בטלפון שלי, ואתה מסכם וידאו של 1.5 דקות, כי ה-AI יודע לסכם מתוך 10 דקות שצילמת רק את 1.5 דקות הרלוונטית, ולמה זה חשוב? כי זה נוסע ישר אליכם. זה נוסע לגיליון של החולה, זה נוסע לרופא במיון, אבל זה נוסע גם לתורן סטרוק בנוירולוגיה. עכשיו, אם כל אחד יהיה לו unfiltered 10 דקות או 15 דקות של וידאו, תוך יומיים אתם סוגרים את האפליקציה, לא?
אומרים, עזוב אותי משטויות. אבל אם האפליקציה יודעת לעשות פילטרציה ולשלוח לכם רק מה שחשוב, אז אולי זה ייראה אחרת. וכמובן שזה נמצא בגיליון, ואתם יכולים לקבל החלטות עוד לפני שהחולה מגיע לבית החולים. ולהחליט שאתם עוזבים את הישיבת מחלקה וכן מגיעים למיון, או לא. או אתם יכולים להרכיב משקפיים, ויש פה אנשים רבים עם משקפיים. היום כבר אתה יכול לקנות ברייבן משקפי אפל, שנראות בדיוק כמו המשקפיים של לא מעטים מכם, עם מסגרת טיפה עבה, אבל אין דרך לדעת שהם משקפי אפל. ואז כשאתה מגיע לחולה, הוא מזהה את החולה כמובן, והוא מקליט ומסכם בצורה חכמה. מישהו מכם משתמש בתוכנת סיכום בזום? אז אתם לא יודעים, כל השיחות שלכם עם ארצות הברית בזום או במיט, מסוכמות על ידי תוכנת AI, ונשתלות בתוכנת ניהול של האנשים שאתם מדברים איתם. אני רק אומר. והמחשב כבר חיפש את כל המידע הנוסף על החולה הזה, ומראה לי אותם על המשקפיים, והוא שואל אותי להזמין CT עכשיו, או להזמין MRI, והוא כבר שואל אותי אם אני מאשר להפעיל פרוטוקול ספסיס, או להפעיל פרוטוקול מנינגיטיס, ואני מאשר עכשיו, כי אני נורא רוצה להיות בלופ, כי אני יודע שעוד כמה שנים אני לא אהיה בלופ. אז אני נורא רוצה שהמחשב יחשב שאני חשוב, ואחר כך הוא עושה משהו שהוא הכי קשה לנו לעשות. הזמנת CT ויש לך עוד 1,000 דברים לעשות אחר כך, ואתה לא עוקב שזה מתבצע. ואז אתה בא אחרי יומיים ואתה מנסה להסביר למה לקח 4 שעות לעשות את ה-CT שהזמנת בזמן. המחשב לא מתעייף. הוא עוקב אחרי ה-CT ודואג שה-CT הזה יקרה בזמן, ואם לא, אז הוא יודע לצעוק לבד על הסניטר שלא הגיע. וכמובן, שאם אתה בודק את זה, אתה מגלה שלמשל ב-300,000 אינטראקציות של רופא עם חולה, שה-AI הקשיב, הוא סיכם יותר טוב את הסופ מהמתמחה, שזה היה תפקידו. ואני רוצה לסיים בהנחת עבודה. הנחת העבודה שלי היא שטכנולוגיה היא הפתרון היחיד לאי ספיקה של מערכת הרפואה, למיניה, כי לא יהיה הרבה יותר רופאים, לא יותר טובים, לא יהיה הרבה יותר אחיות, לא יותר טובות, ואם כן, אז הם ייסעו לארצות שמשלמות משכורות יותר טובות ודוברות אנגלית. ולכן, כן, תהיה טכנולוגיה שתחליף חלק מאיתנו, אבל לא את כולנו, ולא מחר. אז אני כבר פנסיונר, אז אני לא דואג. מי שמכם מתקרב לפנסיה, גם לא צריך לדאוג לדעתי. מי שמכם יש לו הרבה שנים לפנסיה, אולי כן ואולי לא, כי לא כל הטכנולוגיות טובות, כן, משלשלים לא בהכרח תמיד עובדים, פלבוטומיה הרגה גם נשיא וגם מלך, השמיני גם, אז לא היה מוצלח במיוחד, ואם אתה עושה טכנולוגיה טובה, זה מטוס אמיתי שהאיטלקים בנו כדי שיחצה את האוקיינוס האטלנטי ב-1930 ומשהו, ואז זה על אגם קומו נדמה לי, ואז כשהוא ניסה להמריא, ככה הוא נראה, וחלק מהטכנולוגיות שלנו, אחרי שאנחנו חושבים שיעבדו, ככה הם נראות כשאנחנו מוציאים אותם לשטח, נכון? אבל בסוף, הטכנולוגיה תגיע לסוס לבן, והיא כבר עכשיו בדרך, ואנחנו שומעים את הפרסות, כי לא יעזור כלום. אין לנו פתרונות שיפתרו את כל בעיות הרפואה, והטכנולוגיה היא חלק אינטגרלי מהפתרון, והשאלה היא אם היא תהיה אנחנו, או שהיא תהיה יחד איתנו. ואני מאוד מקווה שהיא תהיה יחד עם הדור של אלה שבאים אחרינו, כי אנחנו בונים, אנחנו השתמשנו שנינו בקופיילוט או בצ'אט GPT כדי לייצר את התמונות. כי התמונות נראות אותו הדבר, שיהיה ברור. כי אנחנו מייצרים היום את הרובוטים שמחר יחליפו אותנו, את חלקנו, אין מה לעשות. אז תודה רבה.